הגיגית הכחולה הייתה בעצם הגיגית התכלת. לא שונה בהרבה מהגיגיות האחרות שהיו בצריף של האימא או ברבע צריף של נונה, כי גם האימא וגם נונה הוקירו גיגיות ואת השימושים השונים והמיוחדים לעצמם של הגיגיות ומגיגית לגיגית ואת היעודים הייחודיים של הגיגיות שכבר היה להם תוקף של חוק, החוק של אורחות החיים והוויית החיים שרק אלה של הבית ידעו אותו בתור ידע של האור ולא של השפה, על איך נעשים דברים ואיך ראוי שיעשו בחריזה, בקצב ובמשקל הנכונים שנתנו לעולם את צורתו, את הקשרו ואת נפחו. את זאת? לא, לא, לא את זאת. הגיגית שבה הושרו הלבנים באקונומיקה. את הירוקה? לא, לא. לא הייתה הגיגית שלתוכה פיצחו את תרמילי הפול הירוק. והגיגית של קליפות הפול הירוק לא הייתה הגיגית שנאספו אליה הגרביים. והייתה הגיגית שהאימא השרתה בה את רגליה הנפוחות, וזו שירבבו בה את הסולת של הקוסקוס. והגיגית הגדולה שנונה טבלה בה את פלג גופה התחתון והתיזה מים על העליון, וזו שלחה צילונים להחמצה, והקטנה שהטבילו בה את פיסות צמר הגפן בתמצית העיניים החולות של סמי. והירוקה הבינונית שצבעו בה את מפות התחרה בתמצית תה, והגיגית הבינונית לראשים של הקיריים כדי לנקותם במי אש, והגיגית של הגינה לסוף הזרדים והעשבים החשופים שנקרו, והגיגית שבנקו אותם בבוקים של החומרים נקויים המצליח התקובה ביניהם, והגיגית שהייתה, לא את זאת, את זאת, איזה זאת? את זאת, שלחו את הילדה להביא גיגית מהמחסן ונונה אמרה, לא את זאת, את זאת, עד אם ישלחו אותך להביא מים מהים תחזרי ותגידי אין מים. אין מים, אין מים, אין מים. אבל יש לי שורף. אין מים, אין מים, אין מים. עוד פעם יש לך שורף. וההיא או ההיא הלכה להרתיח מים בקומקום ולהביא את הגיגית של הילדה. יש לה שורף לילדה, תביא את הגיגית. לא זכרו כמעט אף לילה איפה הניחו אותה בפעם האחרונה. והתחילו למדוד באמצע הלילה עם הקטונת לילה והחלוק על הקטונת לילה. מהבית של נונה למחסן של האימא. תביא את הגיגית, לא את זאת, את הגיגית של הילדה. ולתוך הגיגית יצקו מים רותחים ואחר כך קרים, כדי שיהיו מים חמימים שלתוכם יצקו את גרגירי הקלי. יצרו את המים הדמדמים סגלגלים בשביל הדלקות ודרכי השתן ששיגעו את הילדה המסכנה. אל תגידי מסכנה, כולה דלקת, יעבור. ולא עבר. וגם אם עבר קצת, הילדה לא רצתה שיעבור. לא עבר. לא, לא עבר עדיין. הלילה עבר. העביר עליו את הילדה, את הילדה המושרת בגיקית.